טוב, אנחנו היום בפרק נוסף בעניין מחלוקת המשיח עם פרופסור ישראל קנול. ופרק הקודם סיימנו בזה שהסברנו מה היה בממלכת יהודה בהופעתו של נביא ישעיהו, שהוא מאוכזב מאחז שלא סומך על נבואותיו אלא בוחר לפנות למלך אשור, ובאותו זמן קיימת גם ממלכת ישראל. כן. מה קורה בממלכת ישראל? מה חושבים שם על משיח? כן. אז כמו שכתבתי בספרי מחלוקת המשיח, הושע, יש לו, למרות שהוא חי פחות או יותר באותה תקופה, זמנו של הושע פחות או יותר בין 750 לפני הספירה, עד חורבן ממלכת שומרון סביב 725 לפני הספירה. אז הוא קצת מתחיל לפני ישעיהו, אבל חלק מהזמן הם חופפים. ובשאלות מסוימות עמדתו דומה לעמדה של ישעיהו. גם הוא נגד כריתת בריתות עם עמים אחרים, לא עם אשור ולא עם מצרים. גם הוא מסתכל באופן ביקורתי על הפולחן, חסד חפצתי ולא זבח. צריך להבין בדיוק מה הוא מתכוון, ודעת אדוני מעולות, כן? צריך להבין בדיוק מה הוא מתכוון במילה חסד. זה לא בדיוק גמילות חסדים של היום. בכל אופן, יש ערכים שהוא מתאר אותם כחסד ודעת, ודעת אלוהים, הם חשובים יותר מהזבחים והעולות. והוא אומר על בני דורו שהם ילכו בבקרם ובצונם לבקש את השם, ולא ימצאו אותו. חלץ מהם, הוא הלך, הוא לא, הצון והבקר, כל הקורבנות לא מעניינים אותו. לא זה מה שהוא רוצה. אז במובן הזה יש צד של דמיון בין שני בני התקופה, הישראלי הושע והיהודאי ישעיהו בן אמוץ. אבל בעניין של מלוכה ומשיחיות יש מחלוקת ברורה ביניהם. כי בניגוד לישעיהו, שכפי שאמרנו, מתאכזב מאחז, אבל שומר אמונים לבית דוד, אז אם המלך העכשווי מבית דוד מאכזב אותך, ישעיהו אומר, זה יבוא מישהו אחר, זה יותר טוב. כלומר, הנה ילד יולד לנו, בן ניתן לנו, דיברנו על הפסוק הזה. פלא יועץ אל גיבור אבי עד שר שלום. אפשר לכתוב לך שנייה? האם ישעיהו בן אמוץ הוא למעשה הראשון שהוגה את הרעיון הזה של משיח כמישהו שעתיד לבוא ולתקן, וכמשיח משושלת בית דוד גם? כן, ישעיהו עד אותה תקופה, כפי שדיברנו בפעם שעברה, תואר משיח והסגבת המשיח היו קשורים במלך העכשווי, וזה מה שראינו במזמורי התהילים. דרך אגב, כפי שראינו בסוף הפגישה שעברה, זה לא רק בארץ יהודה, אלא גם בישראל. דיברנו על מזמור ממהי בתהילים, שהוא בפירוש מזמור שקשור למלך ישראלי, ודמותו של המלך מוסגבת שם. ישעיהו הוא זה שאומר, ההווה מאכזב, ההווה מתסכל. אז אנחנו צריכים לחכות למישהו שיבוא בעתיד. חוטר שיצא מגזע ישי, או ילד שיבוא וישב על כיסא דוד ועל ממלכתו. כלומר, האכזבה מן ההווה מביאה ציפייה לעתיד, אבל הקשר לבית דוד לא נותק. ויש ציפייה שעדיין הבית הזה ייתן פרי חדש, צמיחה חדשה של משהו הרבה יותר טוב שבאמת יביא את השלום ואת הצדק ואת המשפט. לעומת זאת הושע, יש לו עמדה ספקנית ושלילית למוסד המלוכה בכלל. בוודאי חלק מזה, מהיחס השלילי שלו למוסד המלוכה, קשור
הייתי אומר, השינוי במבנה הפוליטי, ההבדל במבנה הפוליטי בין הממלכה הצפונית לממלכה הדרומית. בעוד הממלכה הדרומית. בסדר, הארכיאולוגים מתווכחים בדיוק מה ואיך היה הגודל של ממלכת דוד. אבל נאמר, השושלת קשורה בדמות הזאת של דוד. מכנים אותה גם בכתובת מתל דן, כנראה גם בכתובת מישה, מלך מואב, בכינוי בית דוד. וזה גם השם שבו פונה, דיברנו על השיחה בין ישעיהו לבין המלך אחז, כפי שהיא מתוארת בפרק זין בספר ישעיהו, והוא פונה אליו גם כן, מעניין מאוד, באותו כינוי, בית דוד. זאת אומרת, השליט הירושלמי נקרא בית דוד. יכול להיות שזה למעשה גם כינוי הממלכה. כן, כינוי הממלכה, אבל שם בישעיהו, זה השיחה שם ליד הבריכה העליונה בתעלת שדה כובס, שדיברנו עליה בפעם שעברה. הוא אומר, כן, שימונה בית דוד, המעט מכם עלאות אנשים, כי התעלו גם את אלוהי, לכן ייתן אדוני ולכם עוד, הנה על מה הרה ויולדת בן, הוא בשיחה עם אחז, הם מדברים, הוא קורא לו בית דוד. אז זאת אומרת, השושלת מזוהה באופן בלתי ניתן להפרדה עם הדמות הזאת של דוד. ופרט לאפיזודה קצרה של עתליה, אחותו של אחאב, שהשתלטה על הכיסא לכמה שנים, ואז הפילו אותה, הכהנים הניגו מרד נגד עתליה, זו אפיזודה של כמה שנים. אבל חוץ מהאפיזודה הזאת, השלטון של בית דוד בירושלים נמשך מהמאה העשירית לפני הספירה, ועד חורבנה של ירושלים בימי הבבלים. אז זה שושלת יציבה בצורה מרשימה, בצורה מאוד מרשימה. לעומת זאת, בממלכת הצפון לא הייתה שושלת כזאת. התחלפו שם בתי מלוכה. ובעיקר לקראת סוף התקופה, נגיד ב-25 השנה שבהם הושע היה פעל, כן? שוב אמרנו בערך בין 750 ל-725, היו 9 מלכים בתקופה כל כך קצרה, שבערך מחצית מהם נרצחו. זאת אומרת, המצב הוא של אי-יציבות מוחלט בתוך המשטר הפוליטי בצפון, דבר שבוודאי לא תורם להגברת האמון במוסד המלוכה אצל הושע. כפי שנראה, אחר כך יכול להיות שיש פה גם לא רק פרי של המצב הנוכחי, אלא אולי מורשת עתיקה אנטי-מלוכנית, אבל נדבר על זה בהמשך. אז איזה דמות רואה הושע כמשיח? אין לו משיח. אין לו משיח. אין לו משיח. הוא מתנגד למלוכה, הוא אומר, הם המליכו ולא ממני, הסירו ולא ידעתי. כספם וזהבם עשו להם עצבים למען יקרת. זנח עגלך שומרון, חרה אפי בם. אני קראתי פסוקים מפרק ח', פסוקים ב', ג' וד'. ובסוף הוא אומר על העגל, והוא חרש עשהו ולא אלוהים הוא, כי שבבים יהיה עגל שומרון. כלומר, הוא מתקיף בעת ובעונה אחת, וזה מאוד מעניין, השילוב הזה שהוא עושה. הוא מתקיף בעת ובעונה אחת את בית המלוכה. הוא אומר, המלכים שהם המליכו לא ממני, אני לא בחרתי במלכים האלו. הם מינו אותם מדעתם. ובאותה נשימה, הוא אומר, הם לוקחים את הכסף והזהב שלהם, והם עושים להם אלילים, עצבים. ועל מה הוא מתכוון בדיוק? על העגל. עכשיו, אנחנו יודעים שפיצול הממלכה,
כיוון שאני מאמין שהייתה ממלכה מאוחדת, הזכרתי את זה גם בפעם שעברה, והבאתי ראיה מהכתוב בספר ישעיהו פרק ז'. בעת פיצול הממלכה, ירובעם רצה להקים מרכזים דתיים שיתחרו עם ירושלים, שיביאו את העם לא ללכת לירושלים. ומה הוא עשה? הקים שני עגלי זהב, אחד על גבולות הממלכה, בגבול הדרומי בבית אל ובגבול הצפוני בדן. בשביל הושע, העגלים האלו הם, זה עבודת אלילים, והוא מתפלמס עם העגל, הוא אומר, העגל זה חרש, האומן המתכת, הוא עשה את זה. איך אתם יכולים להאמין שזה אלוהות? ולהשתחוות לעגל הזה. אז מה הוא תומך בפולחן בירושלים? לא. גם לא. תראו, פה ושם, כיוון שהספר, ממלכת, כפי שהזכרנו, נבואתו של הושע מסתיימת פחות או יותר בזמן חורבן ממלכת שומרון. אין לו, הוא לא מתאר את החורבן בעצמו, אולי הוא נפטר קצת קודם לכן, אולי הוא נהרג בזמן הכיבוש האשורי בסביב 725. אנחנו לא יודעים, אין לנו פרטים ביוגרפיים על כך. אבל העובדה היא שהספר שלו נשמר. איך הספר שלו נשמר? הרי תושבי הצפון הוגלו ונבללו בתור קור ההיתוך של האשורים, ובמקומם הובאו בני עמים אחרים. ככל הנראה, מישהו מהפליטים שברחו מהצפון לירושלים, הביא איתו את ספר הושע. אז פה ושם אנחנו רואים, ומה שאני אומר עכשיו זה לא חידוש שלי, זה עמדה מוסכמת במחקר, שמוסיפים הערות חיוביות על, על, על בית יהודה. זה כנראה תוספות. תוספות, כן, ודוד המלך פתאום מופיע. אחר, כן, ישובו בני ישראל וביקשו את השם אלוהים ואת דוד מלכם. זה לא הושע. הושע אין לו דוד ואין לו ירושלים, הוא צפוני. הוא צפוני. אז איך זה מתקשר לרעיון המשיחי? הושע מראה לנו עד כמה עמוק היה היסוד האנטי-מלוכני והאנטי-משיחי בתוך החברה הישראלית. ואני רוצה עכשיו לעבור למקום נוסף בספר הושע. הושע אומר כך, ואני קורא עכשיו מפרק י"ג, פסוק א', כדבר אפרים רטט, נשא הוא בישראל, ויאשם בבעל וימות. כלומר, אפרים, ישראל, ממלכת הצפון, הם אשמים בעבודה של האל הכנעני בעל, ומתים. ואתה יוסיפו לחתו, מה החטא הנוסף? ויעשו להם מסכה מכספם, כתבונם עצבים, מעשי חרשים כולו, להם הם אומרים, זובחי אדם עגלים ישקון. כלומר, מה הוא אומר? הם עובדים בעל, שזה עבודה זרה, אבל חוץ מזה, יש להם חטא נוסף. הם עובדים, הם עושים להם עגלים. לא לעבודה של הבעל, העגלים היו עבודת השם, העגל היה דרך של עבודת השם בצפון. כן, בוודאי, יש לנו גם כתובת צפונית, עגל יהו, העגל היה ליהו. מלך קנאי להשם, כמו יהו, שהשמיד את פולחן הבעל, הוא עבד לעגלים, ספר מלכים מודה בזה בפה מלא. זה היה הפולחן הלגיטימי של עבודת השם בצפון. אבל הושע מתנגד לזה. הוא אומר שזה גם כן כמו עבודה זרה. לעבוד את השם דרך הדמות של העגל זה עבודה זרה. ואז הוא פסוק, הוא אומר, זובחי אדם. זה כאילו אנשים שרוצחים אנשים. עגלים יישקון. הם נושקים לעגל. זאת אומרת, כמו שאנשים מנשקים דברים קדושים ביהדות היום. הצפוניים, בני זמנו של הושע, היו מנשקים את העגל. עכשיו, יש משהו פנטסטי.
אמרתי ש... ש... במקום הצפוניים שהשורים הגלו, הם הביאו לפה אנשים מבבל ומכל מיני מקומות, והושיבו אותם. מסופר בספר מלכים שהעריות היו טורפים אותם, אז הביאו להם כהן מבית אל שילמד אותם משפט אלוהי הארץ. ואז ספר מלכים אומר, הוא לימד אותם משפט אלוהי הארץ. מה זאת אומרת? כהן מבית אל, מה הוא יגיד להם? תבואו, תקריבו קורבנות בבית אל לעגל, שהוא עגל של יאו. אז ספר מלכים אומר, כן, הוא לימד אותם, אבל הם קיבלו את זה, אבל הם גם המשיכו לעבוד לאלויות הבבליות שהם הכירו מהבית. זאת אומרת, נוצר פה איזה משהו סינקריטיסטי, של צירוף של אלילות בבלית עם עבודת העגל. יש לנו טקסט נפלא שהתגלה במצרים, והוא כתוב בכתב דמותי. הוא כנראה מאה שלישית לפני הספירה. ובתוך הטקסט איזה מישהו בא ואומר, מתאר שמצד אחד הוא מאמין בכל מיני אלוהיות בבליות, אבל מצד שני הוא מתגעגע לעגל של בית אל, והוא רוצה לנשק את העגל של בית אל. הנה הוא מתחבר עם הפסוק הזה בהושע. כלומר, זה צאצא של אחד מאותם הגולים. יש לו עדיין את המסורות הבבליות, אבל הוא מתגעגע לעגל של בית אל ורוצה לנשק אותו. יוצא מן הכלל. עכשיו, את כל המתקפה הזאת, החזקה על עבודה זרה, הושע ממשיך ואומר, פסוק ד', ואנוכי השם אלוהיך מארץ מצרים, ואלוהים זולתי לא תדע, ומושיע עין בלתי. אנוכי השם אלוהיך מארץ מצרים. זה ברור שזה רמיזה לעשרת הדיברות. ומה כתוב בעשרת הדיברות? לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אז כל מה שאתם עושים, הבעל, אבל גם עבודת העגלים כאילו יכול ליהו, זה לא, אלוהים אחרים. אבל תשים לב למילים, ומושיע עין בלתי. אני המושיע היחיד שלכם. אני היחיד שאתם יכולים לסמוך עליו. ואז הוא ממשיך, פסוק י', אני קורא בעקבות תרגום השבעים, אצלנו כתוב אהי, אבל צריך לקרוא לפי תרגום השבעים יהי. יהי מלכך איפה ויושיעך, בכל עריך ושופטיך אשר אמרת, תנה לי מלך ושרים. אתן לך מלך באפי ואקח בעברתי. כלומר, אתם חושבים שהמלכים שלכם יושיעו אתכם? לא, אני נותן לכם את המלכים האלו בכעס, ואני לוקח את זה בעברה, בזעם. אבל תשים לב ללשון, אשר אמרת, תנה לי מלך ושרים. אתה, עם ישראל, ביקשת את המלך. מתי הם ביקשו את המלך? בתקופת השופטים. בתקופת השופטים ובתקופת שמואל. הם באים לשמואל ומבקשים מלך ככל הגויים. זאת אומרת, זה קרה בצפון. הושע מכיר וממשיך את המסורת הביקורתית הצפונית הקדומה שדיברנו עליה בתחילת הפגישה שלנו. המסורת של תקופת השופטים שמתנגדת למוסד המלוכה ורואה אותו כמוסד זר. אז הוא אומר, לסמוך על המלך זה לא לסמוך על השם. לסמוך על המלך זה עבודה זרה. כמו בעל וכמו עגל, גם המלוכה זה עבודה זרה. זאת אומרת, אין לו שום חלום על איזשהו מלך צדיק שיבוא ויתקן. זאת אומרת, הרעיון המשיחי הוא פשוט לא קיים. לא קיים. הרעיון המשיחי לא קיים. התיקון יבוא בעתיד, התיקון יבוא בעתיד, כאשר בני ישראל ישובו אל השם. השם, אין בלעדיו מושיע, לא צריך מלך בשר ודם. זה חזרה למדיניות של תקופת השופטים. אוקיי, ישראל, בוא נחזור ליהודה. כן. לספר האידיאולוגיה העיקרי לספר דברים. כן.
מה הוא חושב על המלאכים ועל ועל המלוכה. על המלוכה בכלל, וגם זה איכשהו מתקשר עם הרעיון המשיחי. כן. אתה רוצה להחזיר אותי ליהודה, אבל אני רוצה עוד קצת להחזיק קצת בהר גריזים והר עיבל, ולא לעבור עדיין ליהודה. למה? מה אני מתכוון? מה אני מתכוון? כמה וכמה חוקרים חושבים שהגרעין הראשוני של ספר דברים הוא בא מהצפון. מי שהתחיל את המחקר הזה באופן מרשים, ויש לא מעט חוקרים שמסכימים לזה, ואני ביניהם, זה החוקר הגרמני מרטין נוט, שאמר, בוא נסתכל על על המבנה של ספר דברים. בספר דברים יש הקדמה של סקירה היסטורית, ובסוף יש כמה קטעי שירה, אבל אם אנחנו מסתכלים על על הספר ממעוף הציפור, אז אנחנו רואים שבאמת המרכז של ספר דברים זה ספר חוק, ספר ברית, ספר חוק, שמתחיל בחוק של ריכוז הפולחן בפרק י' ב'. זה ההתחלה של החוק של ספר דברים. כן, אז אם כן, ספר החוקים מתחיל בפרק י' ב', בריכוז, חוק של ריכוז הפולחן, ומסתיים בפרק פרק כ"ו, בחוק של לגבי הביקורים והמעשר. עכשיו, מעניין מאוד, ממש לפני התחלת הקובץ החוקים, בפרק, סוף פרק י' א', כתוב כך, סוף פרק י' א', פסוק כ"ט, ספר דברים, י' א' כ"ט. והיה כי יברכך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים, ואת הקללה על הר עיבל. הלא המה בעבר הירדן. כלומר, הספר ניתן בערבות מואב על ידי משה, והוא אומר, כשתבואו לארץ, יש ברכה וכללה, ספר ברית, יש בסופו ברכות וכללות. איפה תיתנו את הברכה והכללה? על הר גריזים והר עיבל. שאתה מסיים את ה... ואז מתחיל קובץ החוקים, מי' ב' עד כ"ו. בפרק כ"ז, מיד אחר כך, כתוב, והיה ביום אשר תעברו את הירדן אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן לך. כ"ז פסוק ב'. והקמות עליך אבנים גדולות, וסדת אותם בסיד. כך אבנים גדולות, תסייד אותם. וכתבת עליהם את כל דברי התורה הזאת. כלומר, על האבנים האלו שסדת אותם בסיד, תכתוב את התורה הזאת, כלומר, את ספר דברים. כתיבה על סיד, אנחנו מכירים אותה דווקא באזור הזה של עבר הירדן. יש מקום שנקרא דיר אללה, ושם נמצאה כתובת על סיד שמזכירה את בלעם. בעצם בלעם הוא הדמות היחידית מהדמויות של התורה, שיש לנו בלעם בן באור, מתועד לנו בכתובת ארכיאולוגית באופן ברור. בלעם בן באור, בכתובת בעבר הירדן מדיר אללה, כתובה על טיח, על קיר, על טיח של קיר. זה מאוד מעניין. ואחר כך, מה אתה עושה עם האבנים? פסוק ד', והיה בעובריכם את הירדן, תקימו את האבנים האלה, אשר אנוכי מצווה אתכם היום בהר עיבל, וסדת אותם בסיד. ובנית שם מזבח להשם אלוהיך, מזבח אבנים, לא תניף עליהם ברזל. כלומר, מה המסגרת של החוק? המסגרת של החוק היא הר גריזים והר עיבל, ומזבח שצריך להקים בהר עיבל. ואחר כך יש תיאור של הברכה והכללה על הר גריזים והר עיבל. אמר מרטין נוט, זה מאוד מוזר שספר שנכתב בארץ יהודה ישים במרכז שלו תקסים בהר גריזים והר עיבל. זה לא מסתבר. לכן שער מרטין נוט שראשיתו של ספר דברים, כלומר, הגרעין היסודי שלו נכתב כבר בממלכת הצפון לפני חורבנה. זאת אומרת, בזמן של הושע,
ואחר כך, כמו שספר הושע עבר לירושלים, גם הגרעין הזה של ספר דברים עבר לירושלים. מזבח בהר עיבל. טוב, אתה בטח דיברת עם ארכיאולוגים על המזבח בהר עיבל, על התגלית של אדם זרטל, יש מקבלים, יש לא מקבלים. מה שברור הוא שזה חלק של אזור ההתיישבות הראשונית של בני ישראל בממלכת הצפון, שם ההתחלה. זאת אומרת, ספר דברים, הגרעין הראשון שלו, ככל הנראה, בא מממלכת הצפון, ממש בזמנו של הושע. וכפי שכמה וכמה חוקרים כתבו, אני אזכיר את מורי פרופסור ויינפלד מהאוניברסיטה העברית, אבל גם החוקרים אחרים כתבו על כך, יש קרבה לא מעטה בין הושע לבין ספר דברים. הספר דברים, יש לו זיקה עמוקה להושע. אלא מה? אלא מה? כאשר אתה בממלכת הצפון המתפוררת, והייתי אומר, הפרסטיג'ה של מוסד המלוכה נמצאת ממש בקרקעית, ואנרכיה, כל פעם רוצחים מלך, ממנים מלך, אז אתה יכול להתנבא נבואות נגד המלוכה, ואין כזה משטר שאתה צריך לדאוג מלבטא דעות שליליות נגד המלוכה. כן? זה לא כמו בזמן של אבי מלך, בן גדעון, שרוצה לייסד מלוכה בתקופת השופטים, והורג את כל האחים שלו, ואז יותם, האח הזה שנשאר בחיים, כן, מהטבח אבי מלך עשה בכל אחיו, הוא בורח ועומד בראש הר גריזים ונושא את קולו במשל יותם המפורסם, שהוא משל נגד המלוכה, כן? אז בירושלים, כאשר ספר דברים עובר לירושלים ומתפרסם שם, מוצאים אותו שם, מתי? בתקופה של יאשיהו, שהוא מלך חזק. ויאשיהו יש לו הרבה כבוד מצד העם, והכהנים בבית המקדש אומרים לו, מצאנו ספר בבית השם, ורוצים לכרות ברית על הבסיס של הספר הזה. אם ספר דברים היה מביע דעה קטגורית אנטי-מלוכנית, לא היה אפשרי שיושיהו המלך יקבל אותו ויסמוך ידיו עליו ויכרות ברית לכל העם על הבסיס של ספר דברים. זאת אומרת, מה שאני רוצה לומר, שהממשיכים של האסכולה של ספר דברים, האסכולה הדויטרונומיסטית, גם אם אולי בלב ליבם הם חשבו כמו הושע, שאוקיי, המלוכה הזאת זה רעיון שצריך לוותר עליו וכדאי לוותר עליו, הם לא יכלו להתבטא באופן הזה. אז הם צריכים למצוא דרך מתוחכמת. איך לקבל את המלוכה, אבל יחד עם זאת, לעקר אותה ממעמדה. וזה מה שהם עושים. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים ושואלים את עצמנו, ספר דברים במהדורה שמתפרסמת בימי יאשיהו, מה הוא אומר על המלך? אז יש לנו חוק על המלך בספר דברים, פרק י"ז, פסוק י"ג, אני אקרא כמה פסוקים. כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוהיך נותן לך, וירשתה וישבת בה, ואמרת, אשימה עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. שום תשים עליך מלך אשר יבחר השם אלוהיך בו, מקרב אחיך תשים עליך מלך. זה התחלה מאוד מוזרה של חוק. חוקים בדרך כלל אומרים, תעשה ככה וככה, תעשה ככה וככה. פה זה חוק שאומר, אם תבוא אל הארץ. עם הסתייגויות. עם הסתייגויות. ואתה תגיד, מה אתה תגיד? אני רוצה מלך. איך, מאיפה בא לך הרעיון הזה?
ככל הגויים אשר סביבותיי. זה בדיוק מה שהעם אומר לשמואל, ואנחנו דיברנו על הרקע של זה בפעם שעברה. כלומר, מוסד המלוכה מתויג כאן על ידי ספר דברים מראש, כמוסד שאיננו מוסד ישראלי מקורי, אלא פשרה שמתפשרים עם הרצון של העם לקחת ולאמץ מוסד של הגויים. מוסד שאיננו ישראלי מקורי. אוקיי, זה מה שאתה רוצה? טוב, הוא צריך להיות מקרב אחריך. אבל, הסתייגויות, רק לא ירבה לו סוסים, ולא ישיב את העם מצרימה למען הרבות סוס, ולא ירבה לו נשים, ולא יסור לבבו, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. כלומר, מה אסור לו לעשות? צבא קטן, לא הרבה סוסים, זאת אומרת, לא הרבה מרכבות, לא הרבה כסף וזהב, ולא הרבה נשים שלא יסור לבבו. כמובן ששלושת הדברים האלו הם הדברים שספר מלכים מאשים את שלמה בהם. כן, זה מה שרציתי להגיד. כן, כן. אז שוב, זה ממש מקוון נגד שלמה. זה ככל הנראה, שלמה הוא פה נמען חשוב. בין אם, עכשיו, תראה, אני שמעתי שיחה מעניינת, אמרתי לך קודם, שיחה מעניינת שלך עם עמי מזר, שדווקא חושב שירושלים בימי דוד ושלמה הייתה עיר עם ביצורים מאוד מרשימים, שאולי גם הייתה בירה של ממלכה גדולה, במובן הזה הוא מקסימליסט, אבל הוא אמר בבדיחה על 1,000 נשים של שלמה, שגם השטח של עיר דוד הוא כל כך קטן, שגם בעמידה 1,000 נשים לא היו יכולות להיכנס לעיר דוד, אני זוכר את הבדיחה הזאת. אז טוב, אני לא רוצה, כן, גם אם התיאור של שלמה הוא לא לכולו תיאור ריאלי היסטורי, אבל ברור שיש כאן איזה ביקורת שגם נשענת על מעשי שלמה. אבל מה היא עושה באופן ממשי? כשאתה אומר על המלך, לא יהיה לו צבא חזק, לא יהיה לו הרבה כסף, אז מה זה אומר? זה אומר שאתה יוצר מלך שאין לו עוצמה, לא חלש. כלכלית ולא צבאית, הוא מאוד חלש. עכשיו אתה מסתכל בספר דברים ואתה שואל את עצמך, מה הסמכויות שספר דברים נותן למלך? ספר דברים מאוד עושה כמה פעמים בענייני מלחמה, המלחמות. המלך לא נזכר, יש לו כהן שבא לעודד את העם לפני המלחמה ואומר, איש הירא ורך הלבב, כן, מי שרס אישה ולא לקחה ילך וישוב לביתו, מי שנטע כרם ולא חילל אותו ילך וישוב לביתו, מי שירא ורך הלבב ילך וישוב לביתו. הכהן אומר את זה, המלך לא נזכר בכלל כמנהיג צבאי. חוקר יהודי אמריקאי חשוב, אייצ'ל גינצברג, אמר, מכאן אנחנו רואים מתוך החוק הזה שספר דברים, מכיוון שהוא לא נותן למלך לא הרבה כסף וזהב ולא הרבה סוסים, אז הצבא שהוא מדמיין ספר דברים זה לא צבא מקצועי. עוד פעם הוא חוזר למודל שדיברנו עליו של המתנדבים של תקופת השופטים, כי חייל מקצועי הוא לא נוטע כרם, ולחייל מקצועי אתה לא יכול להגיד, האיש הירא ורך הלבב, חייל מקצועי, פתאום אתה פחדן, אז איך אתה חייל מקצועי? אני חושב גינצברג צודק לגמרי. זאת אומרת, בעצם ספר דברים מעלה בעיני רוחו לחזור לשיטת הצבא של תקופת השופטים, שהמתנדבים בעם ברכו השם. אז הוא לא נותן לו שום סמכות בענייני מלחמה. נושא אחר שמאוד חשוב לספר דברים, זה הנושא של משפט. וראינו איך ישעיהו מדבר על המלך מבית דוד, שהוא יעשה משפט וצדקה בארץ. זה גם במסורת של המזרח הקדום, הדבר הבסיסי שמצפים מהמלך, זה משפט, לעשות משפט. וכל מיני סיפורים במקרא, דיברנו על שלמה, משפט שלמה,
זה א' ב' של המלך, שהוא עושה משפט. אוקיי, אחד התפקידים של המלוכה זה להשרות סדר. וסדר זה משפט, זה וצדקה, ביטחון, נכון, זה כללים איזה שם. נכון, נכון. יש חוקים על השופטים בספר דברים. שופטים ושוטרים. יש גם חוק שאומר מה עושים כשיפלה ממך דבר. אתה לא בקי, זה ממש לפני החוק של המלך. פרק י' ז', פסוק ח', כי יפלה ממך דבר למשפט, בין דין לדין, בין דם לדם, פרק י' ז', פסוק ח', בין דם לדם, כלומר עניינים של רציחות, בין דין לדין, מריבות כספיות, בין נגע לנגע, כלומר דברים שקשורים למשפט הכהני, צרת וכיוצא, דברי ריבות בשעריך, וקמת ועלית אל המקום אשר יבחר השם אלוהיך בו. כלומר, יש באיזה בית דין מקומי, בשער של העיר, לא מצליחים, השופטים בלחיש לא מצליחים להחליט. אז מה עושים? יש בית דין גבוה לצדק, ששם צריכים להביא את המשפט. למי הולכים? ובאת אל הכהנים הלוויים ואל השופט אשר יהיה בימים ההם, ודרשת והגידו לך את דבר המשפט, ועשית על פי הדבר אשר יגידו לך מן המקום אשר יבחר השם. המקום אשר יבחר השם זה כינוי של עיר השלטון של ירושלים. אז מה אומרים? תלך לירושלים ותברר שם את המשפט. אצל מי תברר את המשפט? שופטים או הכהן? המלך לא נזכר. לא נותנים לו בספר דברים שום תפקיד במשפט. שום דבר. גם בפולחן לא נותנים לו שום תפקיד. אנחנו יודעים ממסורות של דוד ושלמה, שכשדוד הביא את הארון לירושלים, מקריית יערים, אני יודע שדיברת עם ישראל פינקלשטיין על החפירה שלו בקריית יערים, דוד ניהל את כל הטקס הזה. וכששלמה בנה את המקדש בירושלים, מי ניהל את חנוכת המקדש? דוד, שלמה, המלך. זאת אומרת, יש מסורת ירושלמית שהמלך מנהל תקסים חשובים. אפילו מלכי צדק מוזכר. מלכי צדק, מלך שלם, נכון? כהן למלך עליון. כהן לאל עליון, נכון, זה מסורת ירושלמי, באמת מזמור קופיות, שדיברנו עליו הרבה בפעם שעברה, אומר למלך, אתה כהן לעולם על דברתי מלכי צדק. אז יש מסורת ירושלמית שהמלכים משמשים בפולחן. ספר דברים לא נותן לו שום דבר גם בפולחן. אז מה הוא עושה? לא פולחן, לא משפט, לא צבא. מה נשאר לו לעשות? אני אגיד לך מה התוכנית של ספר דברים לגביו. מה הוא יעשה? והיה, אני קורא עוד פעם פרק י' ז' פסוק י' ח'. והיה כחשיבתו על כיסא ממלכתו, וכתב לו את משנה התורה הזאת על ספר, לפני הכהנים הלוויים. והייתה אמו וקרא בו כל ימי חייו, למען ילמד לירא את השם אלוהיו, לשמור את כל דברי התורה הזאת ואת החוקים לעשותם, לבלתי רום לבבו מאחיו. כלומר, מה התפקיד של, מה התוכנית של המלך? מה הוא יעשה? הוא יעתיק את ספר התורה מלפני הכהנים, וישב ילמד. ישיב ובוחר. כולל. זה מה שהוא. הוא יושב בישיבה, שבבית המלוכה ולומד תורה. זה מה שהוא יעשה. לבלתי רום לבבו מאחר. זאת אומרת, בהפך גמור, מהמסורות של התהילים, וההמשך שלהם בנבואה, שרוצים להסגיב את המעמד של המלך, על ידי משיכתו בשמן הקודש, על ידי זה שקוראים לו בשמות אלוהים, על ידי זה שמתארים אותו כבן האל, ספר דברים מגמד ומגחיך את הדמות של המלך. זה מלך בובה שאין לו שום סמכויות. זאת אומרת, ספר דברים למעשה, מי שכתבו אותו, האידיאולוגיה הזאת, הם לא מחכים לאיזשהו משך שיבוא, בכלל הם לא מחכים לאיזשהו מלך שיבוא וישליט איזשהו סדר עולמי. המלך, הייתי אומר, זה דמות שבעל כורחם, הם צריכים להתפשר איתה, כי הם חיים עכשיו ביהודה
בקרבת החצר של יושיהו, והם צריכים להתפשר, והם עושים כל מאמץ לנטרל אותו, לקחת ממנו כל סמכות ממשית בחברה הישראלית. הוא באמת מלך ייצוגי, נטול שום סמכות. יותר גרוע מנשיא המדינה בימינו. עכשיו אנחנו, בגלל האירועים הפוליטיים של זמננו, אז אנחנו רואים שלנשיא שלנו יש לו איזה סמכויות בענייני בחירה של מועמד להרכבת ממשלה. יש לו קצת כוח. למלך של ספר דברים אפילו את זה אין. ממש אין לו שום סמכות. זה מדהים, הדמות של המלך הזה. זאת אומרת, בעצם אני יכול לחזור ולומר שככל הנראה, ספר דברים שבא מן הצפון וקרוב אל הושע בהרבה דברים, הוא בעצם בסתר ליבו אנטי-מלוכני. אבל הוא עושה איזו התפשרות עם משטר המלוכה בירושלים ועל ידי הצגת הדמות הזאת של המלך. האידיאולוגיה של הושע, האידיאולוגיה הצפונית, וברור שהוא מוכזב מהמלוכה, גם ספר דברים שאתה חושב שהוא בא מהצפון במקור, הוא גם מנסה להקטין את המלך ולתת לו איזה חלק קטן מאוד. האם אפשר לדעת מה חשב העם באותה תקופה של סוף בית המקדש הראשון? האם הוא היה יותר בצד של האידיאולוגיה הזאת, שאנחנו רואים אותו אצל הושע וספר דברים, או שאנחנו רואים גם נביאים כמו ישעיהו, ירמיהו, והם כן רואים בהחלט מלך עתידי שיבוא ויציל את כולם. וגם בתהילים, מה שדיברת כבר בכמה מפגשים שלנו, רואים במלך קיים לפעמים אפילו בן האל. כן, אז כן. אז באיזה צד נמצא? כן, אז אתה יודע, אין לנו סקרים מסוף תקופת הבית הראשון, ששאלו את האוכלוסייה ביהודה וירושלים, באיזה מפלגה אתם תומכים. הושע, האנטי מלוכנים, הושע וספר דברים, המלוכנים העכשוויים כמו מזמורי תהילים, או המאוכזבים מהמלכה העכשווית, אבל מצפים לישועה משיחית בעתיד כמו ישעיהו וירמיהו. אני לא יודע, אבל מה שמעניין, מה שכן יש לי, חוץ מי, כמו שאמרתי, ירמיהו מתנבא ממש בתקופה הזאת, והוא, יש לו ציפיות אדירות, הוא אומר שהמלך יקראו לו אדוני צדקנו, דיברנו על זה בפעם שעברה. מעניין ששתי יצירות שיריות שנכתבו בהקשר של החורבן, מהם אפשר ללמוד ש... היו אנשים בעם שהחזיקו בתקופת החורבן עדיין בהשקפה שהמלך העכשווי הוא המלך המשיח, והייתה להם טראומה מאוד עמוקה מן העובדה שבסופו של דבר, כאשר הבבלים כבשו את ירושלים, הם... לא רק שהרסו את העיר והרסו את המקדש, הם גם, אנחנו יודעים שהמלך האחרון צדקיהו ניסה לברוח דרך איזושהי מנהרה שהוליכה לכיוון יריחו, ושם תפסו אותו, הביאו אותו לריבלה, ושם הרגו את הילדים שלו לעיניו, ואחר כך עברו אותו, עונש מאוד מאוד קשה. אז אולי אני אתחיל בציטוט ממגילת איכה, שלפי המסורת ירמיהו כתב אותה, אבל אין לזה עדות. אני חושב שהעמדה שלה בעניין הזה היא לא העמדה של ירמיהו, כי היא לא מדברת על משיח עתידי, אבל היא משתמשת במושג משיח השם לגבי המלך האחרון, לגבי צדקיהו. וכך נאמר בפרק ד' פסוק כ', אולי אני אתחיל מפסוק י' קלים היו רודפינו מנשרי שמיים, על ההרים דלקונו במדבר ערבו לנו,
כן, הם רודפים אחרינו ואורבים לנו במדבר, כמו שקרה לצדקיה. ועכשיו פסוק כף. רוח אפינו משיח אדוני נלכד בשחיתותם אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. רוח אפינו. זאת אומרת, מי מאפשר לנו לנשום? משיח אדוני. המלך, המשיח, צדקיהו, הוא רוח אפינו. כלומר, אנחנו, זה ביטויים שיש במצרים, שהנתינים נושמים דרך המלך הפרעו שמספק להם את האוויר לנשימה. אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים, הוא כמו עץ ענקי שאמרנו שהוא יגן עלינו ובצילו נחיה בגויים. מה קרה לו? הוא נלכד בשחיתותם. שחיתותם כאן זה מלשון שחת, מלכודת. כלומר, הוא נפל במלכודת של הבבלים שרדפו אחריו ותפסו אותו במדבר. אבל אתה רואה בתוך העניין הזה, הערצה העצומה שעדיין הייתה למוסד המלוכה בזמן החורבן, שמסתכלים על צדקיהו שהוא... שהוא כבר היה מלך יחסית חלש. כן, אבל עדיין המסורת כל כך חזקה של בית דוד, שהם מתארים אותו כרוח חפינו אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים. עדות נוספת באה מספר התהילים. מזמור מאוד מעניין, מזמור פייטט, שמתחיל לספר על גבורתו של האל שנלחם בים והכניע אותו, ואז משם עובר לבחירתו של דוד. פסוק א', מצאתי דוד עבדי בשמן קודשי משכתיו, אשר ידיתי כון עמו, אף זרועי תאמצנו, וחטאתי מפניו צרה ומשנאה וגוף, ואמונתי וחסדי עמו, ובשמי תרום קרנו. הוא יקראני, אבי אתה אלי וצור ישועתי, אף אני בכור את נהו עליון למלכי הארץ. כלומר, אני אכניע את האויבים, והיחסים ביני לבינו יהיו יחסים של אבא ובן. ואני הבטחתי לו, שגם אם הבנים שלו לא יהיו נאמנים, אני אעניש אותם על החטאים, אבל לא אחלל בריתי ומוצא שפתי לא אשנה. אחת נשבעתי וקודשי עם לדוד החזב, זרעו לעולם יהיה וכיסאו כשחק נגדי. כן, זה פסוק למדבב ולמדזיין. זאת אומרת, מבטיח לו מלכות נצחית. נצחית. פסוק למדחת. כי ירח ייקון עולם. עולמי. אבל אומר המשורר, פסוק למתת, ואתה זנחת ותמאס, התעברת עם משיחך מלשון עברה וכעס, נערת ברית עבדך, חיללת לארץ נזרוע, אתה לקחת את הכתר שלו וזרקת את זה על הארץ, פרצת כל גדרותיו, היה לחרפה לשכניו, וכולי וכולי. ואז הוא אומר, בסיום, איה חסדיך הראשונים, פסוק נון, נשבעת לדוד באמונתך, זכור אדוני חרפת עבדיך, שתי וחיקי כל עמים רבים, אשר חרפו אויביך אדוני, אשר חרפו עקבות משיחך. זה המקום הראשון שהביטוי הזה, עקבות המשיח, בארמית עקבתא דמשיח, המושג מאוד חשוב במשיחיות של חז"ל, מופיע, עקבות המשיח. הם חרפו, הם קיללו אותו, הם בזים לו. איך אתה הפרת את הברית עם דוד, ולקחת את המשיח, שהוא צדקיהו, הצאצא של דוד, זרקת את הכתר שלו לארץ ושמת אותו לבוז בעיני כל העמים. זאת אומרת, אנחנו רואים שעדיין בתקופה הזאת של חורבן המקדש הראשון וחיסול בעצם השושלת של בית דוד על ידי הרג צדקיהו,
יש הרבה אנשים שראו בצדקיהו, שכפי שאמרת בצדק, לא מלך עם איזה עלילות גבורה מפוארות, משיח השם, שהמוות, ההשפלה שלו, לא מוות, לא ברור מה עשו איתו, אבל ההשפלה שלו היא נתפסת כקטסטרופה נוראית בעיני חלק מהעם. זאת אומרת שעדיין הייתה מפלגה רצינית שתמכה במלך העכשווי כמשיח. זה ברור מתוך איכה וברור מתוך המזמור הזה בספר תהילים. האם הדבר הזה שקורה, בוא נגיד ככה, הכישלון של צדקיהו, האם זו גם לא בעיה תיאולוגית דתית? כי הרי אנחנו אומרים שיש פה הבטחות חזור והלוך על המלכות נצח, על כן, זה בהחלט בעיה. שושלת שלא תיפסק. זה בעיה תיאולוגית חמורה, והמזמור הזה ועוד מזמורים בספר תהילים מבטאים את הבעיה התיאולוגית חמורה, בהחלט בעיה תיאולוגית חמורה. יכול להיות שזה דוחף את הרעיון המשיחי כמישהו עתידי, כי זה למעשה אומר ששושלת תישמר כאילו. כן, אבל זה גם יכול להביא, ולדעתי זו אחת הסיבות, שבהמשך התקופה, כן, המקדש נחרב, ירושלים נהרסה, חלק גדול מהאוכלוסייה הוגלה לבבל, וזה משבר, שיכול להביא לתגובות שונות בקרב בני גולת בבל. אז מצד אחד, יש לנו את יחזקאל, שהוא הנביא החשוב מאוד בתחילת תקופת הגלות, והוא בחזונו רואה את שיקום הממלכה, את האיחוד מחדש. יחזקאל צופה את האיחוד המחודש של ממלכת יהודה וממלכת ישראל. כן, הם לא יהיו עוד לשתי ממלכות, הוא מתפלל על כך שהם לא יהיו עוד לשתי ממלכות, והממלכה המאוחדת הזאת, היא תתחדש תחת שלטונו של דוד. הוא אומר, ודוד עבדי נשיא להם לעולם. כן, בכמה מקומות הוא חוזר על זה, על חידוש מלכות בית דוד כמנהיג משותף של שתי הממלכות. תראה, זה במיוחד חשובה הנבואה בפרק למד זין, שמדבר שם על שני עצים, עץ של אפרים ועץ של יהודה, פסוק י' ז', כן, על שני העצים, ואז הוא אומר, וקרב אותם אחד אל אחד, לך לעץ אחד, והיו לאחדים בידיך. כלומר, שתי הממלכות האלו, הם, ועשיתי אותם, פסוק כ' ב', לגוי אחד בארץ, בהרי ישראל, ומלך אחד יהיה לכולם. ולא יהיו עוד לשני גויים, ולא יחצו עוד לשתי ממלכות עוד. ממלכה מאוחדת. ומי יהיה המנהיג של הממלכה המאוחדת? פסוק כ"ד, ועבדי דוד מלך עליהם, ורואה אחד יהיה להם. אז ברור, חידוש הממלכה המאוחדת ודוד. האם הוא מתכוון שדוד, הפיגורה של דוד בעצמו, דוד מלך ישראל חי וקיים, הוא יקום מן המתים והוא יהיה המלך בפועל? יש דעה כזאת במחקר. אבל יכול להיות שהשם דוד כאן הוא שם ייצוגי. כלומר, מישהו מבית דוד יהיה השליט, המלך, שהוא משתמש בתואר נשיא, של הממלכה המאוחדת. זה יחזקאל. לעומתו, בסוף התקופה, סוף תקופת גלות בבל וראשית תקופת שיבת ציון, חי נביא שאנחנו לא יודעים את שמו, אנחנו מכנים אותו במחקר ישעיהו השני, נבואתו מופיעה מישעיהו מם ואילך,
והעמדה שלו היא עמדה אחרת. וצריך לשאול עד כמה העמדה שלו, שהיא מפתיעה ומהפכנית, עד כמה היא קשורה לקטסטרופה הזאת שדיברנו עליה, של צדקיהו, או שאולי היא גם קשורה להלכי רוח אנטי-מלוכניים, כמו שראינו בהושע ובספר דברים. כי מה הוא אומר, ישעיהו השני? הוא מפתיע אותנו. כן? ספר דברים, כשמקבל בהסתייגות את ספר, את מוסד המלוכה, הוא מקפיד להגיד, מקרב אחיך, ברור שהמלך צריך להיות מקרב אחיך. כן? יחזקאל אמר, ודוד עבדי רואה להם לעולם. רואה זה תואר מלכותי משיחי. אתה פותח את ישעיהו פרק ממדלת, פסוק כ"ו, מקים דבר עבדו ועצת מלאכיו ישלים, האומר לירושלים תושב ולערי יהודה תיבננה וחורבותיה הקומם. עד פה, יפה מאוד, כולם מסכימים וחותמים על זה, אבל תקשיב לשורה הבאה, פסוק כ"ח, האומר לחורש רואי וכל חפצי ישלים ולמור לירושלים תיבנה והיכל תיבסד. מי הוא הרואה ירושלים החדשה? לא דוד, כורש, המלך הפרסי, הוא הרואה. ממשיך ואומר ממאי פסוק א', כה אמר השם למשיכו לחורש אשר החזקתי בימינו לרד לפניו גויים ומותני מלכים מפתח, לפתוח לפניו דלתיים ושערים לא יסגרו. מי המשיח? כורש. ומה הוא אומר? אני החזקתי בימינו, אני פתחתי לפניו את הדלתיים ואת השערים. למה הוא מתכוון כאן? כורש, המלך המדי פרסי, צר על העיר בבל. עכשיו, בבל הייתה באותה זמן בתוך המדינה הבבלית, בתוך קונפליקט דתי עמוק, שנבעה, הקונפליקט הזה נבע מדמות יוצא דופן, שיש סביבה הרבה מאוד אגדות, אבל גם עובדות ארכיאולוגיות. המלך האחרון של בבל, שמו היה נבונאיד, והוא היה בן של כהנת, בן של כהנת, במקדש של אל הירח, אל הירח סין, בעיר חרן שמוכרת לנו היטב כעירם של האבות בספר בראשית. העיר חרן שנמצאת בקצה הצפוני מערבי של מסופוטמיה. היום ממוקמת בדרום מזרח טורקיה, באזור הקורדי, 20-30 קילומטר מצפון לגבול עם סוריה. ובעיר הזאת בחרן היה מקדמת דנה מקדש חשוב מאוד לאל הירח סין. אני הזכרתי את התעודות של מרי מהמאה ה-18 לפני הספירה. מדובר שם על שבטים בני ימינה שקורטים ברית במקדש של אל הירח סין בחרן. מקדש מאוד עתיק, שנהרס באיזה תקופה, ונבונאיד שיקם אותו, והוא אדוק וחסיד של האל סין, וחושב שהוא האל החשוב ביותר, והוא הולך לבבל, לעיר של החשובה ביותר באימפריה, מקום מושב המלוכה, ובעצם משליט במקדש הגדול של בבל, שב,
באופן מסורתי, מאז ומקדם, זה נשלט על ידי מרדוק, שהוא האל המרכזי של הבבלים. הוא מוריד את מרדוק ממעלתו, ושם תחתיו את האל סין, מכריח אותם לקבל את האל סין, את אל הירח, כאל המרכזי במקום מרדוק. ואז הוא יוצא למשהו שבלתי מובן לחלוטין. הוא נוסע לעבר הירדן, עובר באזור של פטרה ודרומה משם, עד שהוא מגיע לתוך חצי האי ערב. מגיע לנווה המדבר הגדול תימה, משתלט עליו, ומגיע במסעותיו עד העיר מדינה, עיר הולדתו של מוחמד. והוא יושב שם 10 שנים. אנחנו לא מבינים בדיוק מה הוא עשה שם, מה הוא חיפש שם. האם היה שם משהו של פולחן הירח שהביא אותו לשעות שם. ברור שמבחינה כלכלית, הדרך הזאת של לדרום ערב, שהיה מקור של הסמים וכל מיני דברים יקרים אחרים, זה מאוד חשוב להשתלט עליה. אבל הוא יכול להשתלט על זה בשנה ולחזור לארץ שלו. הוא יושב שם, במדבר. סוג של פרש מהחיים בבבל. פרש, ממנה את בנו כיורש עצר ששולט תחתיו בבבל, בלשצר, והוא בטריפ שלו, ככה אפשר להגיד, במסע, כנראה זה מסע רוחני, אבל אנחנו לא מבינים אותו. מה הוא חיפש שם? מה הוא עשה שם? לא ברור לנו עד עצם היום הזה. כורש, שצר על העיר בבל, יוצר כנראה קשר עם הכהנים של מרדוק, שנמצאים בתוך העיר, שהם מושפלים וכועסים על מה שנבונאיד, ההשפלה שהוא השפיל אותם ואת האל שלהם. והם פותחים לו את השערים של בבל, והוא נכנס וכובש את בבל, את העיר בבל, ללא מלחמה, ובעקבותיה את כל האימפריה הבבלית. היהודים באותה עת נמצאים שם. היהודים נמצאים שם. עכשיו, יש לנו כתובת חשובה של כורש, שהוא מתאר את עצמו ביחס לבבלים, והוא אומר, כן, האל מרדוק הוביל אותי בידו ונתן לי להיכנס לבבל ולהחזיר את כבודו האבוד. כי זו הייתה המדיניות של כורש. מה הייתה המדיניות של כורש? לאפשר לשקם פולחנים עתיקים. והוא אפשר לאנשים שהיו מוגלים בבבל, לא רק ליהודים, לחזור לארצותיהם ולשקם מקומות פולחן. זה מצוין. וזוהי הצהרת כורש שניתנת לנו בנוסח עברי ובנוסח ארמי בספרי עזרא ונחמיה. אבל מה הוא אפשר? הוא אפשר חידוש הדת והפולחן. הוא לא רצה בשום פנים ואופן שיחזירו את עוצמתה של ירושלים, שיבנו את חומותיה, ועל אחת כמה וכמה שיחזירו את מלכות בית דוד. מה זאת אומרת יחזירו את מלכות בית דוד? הוא המלך, הוא מלך המלכים, הוא שולט בכל האימפריה. מישהו שרוצה לקחת חלק מהאימפריה ולמלוך, הוא מורד במלכות, צריך להרוג אותו. ישעיהו השני נמצא אם כן בקונפליקט לא פשוט, כי יש פה מלך נוכרי, שאומר, כן, תבנו את ירושלים, תייסדו מחדש את ההיכל. אז לקבל את זה או לא לקבל את זה? הוא אומר, כן, הוא המשיח. אנחנו נקבל את מה ש... אתם שואלים על דוד? מה יהיה עם הברית של דוד? זו הברית הזאת שאנחנו
קראנו על, על הפרתה במזמור בתהילים. ישעיהו פונה לבני דורו, ישעיהו השני פונה לבני דורו שחיים בתקופת שיבת ציון, ואומר להם, נונהי פסוק ג', הטו אוזניכם ולכו אליי, שמעו ותחי נפשכם, והחרטה לכם ברית עולם חסדי דוד הנאמנים. כלומר, מה עם הברית של דוד? הברית של דוד עוברת לכל העם. היא הופכת לברית עממית. אין איזה נצר מגזע ישי. המשיח זה כורש הנוכרי, והברית של דוד עוברת לכל העם. זו מהפכה אדירה. זו מהפכה אדירה. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, והתשובה איננה פשוטה. האם המהפכה הזאת, כלומר ללכת לשליט חיצוני ולקרוא לו המשיח, לוותר על ברית המלכות של דוד ולהפוך אותה לברית עממית, האם זה בגלל הקטסטרופה של, של חורבן ירושלים וסופו המר של צדקיהו, או שמה ישעיהו השני קולט את הקולות האנטי מלוכניים מן העבר, את הקול של הושע ואת הקולות שבאים לידי ביטוי בספר דברים? זו שאלה שקשה לתת לה פתרון, אבל בוודאי שיש פה עניין מהפכני. כן, אז לסיכום, אנחנו סקרנו היום את הלכי הרוח בצפון. התחלנו בהושע, שהוא בן זמנו של ישעיהו, אבל בניגוד לישעיהו, הוא לא מצמיח חזון משיחי עתידי, אלא הוא ביקורתי לגמרי על מוסד המלוכה ושולל אותו באופן טוטלי. הוא אפילו לא קורא לאלוהים מלך. הוא לא משתמש בתואר מלך כלפי אלוהים. את היחסים בין ישראל ולבין אלוהים, הושע מתאר במטאפורה של יחסים שבין גבר לאישה. והרסתיך לי לעולם. והרסתיך לי בצדק ובמשפט ובחסד וברחמים. זה אירוסים, נישואים, לא מלך ונתינים. הוא לגמרי פוסל את ה, הייתי אומר, את השפה המלוכנית אפילו. ספר דברים שכנראה שורשיו בצפון בימי הושע עובר טרנספורמציה מסוימת בירושלים, מתפרסם 100 שנים מאוחר יותר בחצרו של יאשיהו המלך, ושם המלך מתקבל כי איזה, הייתי אומר, אוקיי, פשרה, אתם רוצים, אני אתן לכם מלך, אבל זה מלך נטול סמכויות לגמרי, מלך בובה שכל מה שנשאר לו לעשות זה לשבת וללמוד תורה כל היום. המשבר העצום של החורבן, של הרס המקדש וירושלים, שבא שנים לא רבות לאחר מכן, עם גורלו המר של צדקיהו, גורמים כפי שראינו לזעזוע עצום. כי היו רבים שעדיין ראו במלך העכשווי בצדקיהו, משיח השם, רוח אפינו, אשר אמרנו בצילו נחיה בגויים, ותראו מה קורה לו. ומה עם הברית? מה עם הברית שהבטחת לדוד, הברית הנצחית? אתה מפר אותה. משבר תיאולוגי עצום, אין ספק. כשהגולים נמצאים בבבל, אנחנו רואים מצד אחד את יחזקאל, שחוזר לציפיות על בית דוד, ומצפה לאיחוד הממלכות. שתי הממלכות יהפכו להיות ממלכה אחת, ודוד עבדי נשיא להם לעולם. הוא יהיה הרועה, הנשיא, המלך העתידי. אחריו, ממש בזמן הכיבוש של בבל על ידי כורש, והצהרת כורש, מופיע הנביא האנונימי, ישעיהו השני, שנבואתו נספחה לנבואת ישעיהו בן אמוץ, וזורק פצצה. מי הוא הרואה? מי הוא המשיח של השם? כורש, הוא רואי והוא משיחי, אומר השם בפי ישעיהו השני. הוא זה שישלים את חפצי. מהו חפצי?
לייסד מחדש את היכל השם. ומה עם הברית של דוד? הברית של דוד תהפוך עכשיו לברית של כלל העם. היא תינתן לכלל העם. סגרנו את עניין מלכות בדוד על מפתח, זרקנו את בארון וזרקנו את המפתח לים. אין ציפייה לחידוש מלכות בדוד. הוא לא מדבר על זה בשום מקום. אוקיי, בסדר. תודה רבה. ונמשיך בפרק הבא. כן. בבקשה.